אז פליקר נאלץ להחליף את האותיות ה-SR שבדרך כלל נמצאות על הגב של החליפה ל-IJF, כמי שמייצג את התאחדות הג'ודו הבינלאומית. אז מתברר שלא משנה מה מודפס לו על החליפה, פליקר שנמצא שם בכושר מעולה ודבר, כמובן בדרך לגמר על שלושה יריבים, ניצח את ניג'אט שיפניצ'אדה, הג'ודוקה האזרי הוותיק. האזרי זכה רק באליפות אירופה האחרונה וגם באליפות העולם ב-2005, אבל הישראלי בלי הדגל על תש הבגד. היה דומיננטי מתחילת הקרב, למרות ועוד תרגילים. ברגעים היה נדמה שהשופטים לא רוצים לתת לו ניקוד כדי שלא יצטרך להתמודד עם הפרסה של ההמנון, אבל בסוף הוא לא נתן ברירה, לא השאיר ברירה. ואפשר היה לראות את השליטה שלו וגם הניצחון שלו. כל הלוח היה של טל פליקר, עם גרנד סלאם ראשון בקריירה, עם מדליית זהב, טורניר, סדרת הטורנירים היוקרתיים ביותר של הג'ודו. הנה זה הרגע כשהוא עומד על הפודיום. תגן ההמנון של ארגון הג'ודו הבינלאומי. החלטתי לשים את התקווה על הפודיום כי בעצם ישראל היא המדינה שלי, אני גאה להיות ישראלי. ההמנון שהונף של האיגוד העולמי בעצם זה היה רק רעשי רקע, אני בלב שלי שמתי את התקווה. זה שהסתירו לנו את הדגל זה סך הכל פאץ' על הדגל וכולם באמת יודעים איפה אנחנו. אנחנו באנו מאוד מאוד מרוכזים לתחרות, היינו מאוד ממוקדים, היה לנו מטרה אחת וזה בעצם להביא מדליה.